איך זה? איך זה שיש כל כך הרבה ישראלים טובים שקונים את השקרים של ביבי? כי יש כמה ישראלים גרועים שמוכרים את השקרים של ביבי. מוכרים, מחלקים בחינם, וככה הם גורמים להמון ישראלים להאמין שדיקטטורה זה טוב, כי בית המשפט העליון אשם בטרור הפלסטיני. ולמה הוא פוסק לטובת הטרור? כי אין בו נציגים מהעם. אסתר חיות הזאת, השוודית או הקלינגונית, צריך לחסל את בית המשפט. ואין לזה שום קשר למשפט של ביבי. הוא רוצה ללכת לכלא, אבל מנהיגי העולם מתחננים, אל תעשה את זה. בלעדיך איך נעצור את המסת הקרחונים? האנשים האיומים האלה משקרים לציבור הישראלי, מציגים לנו תמונה מעוותת של המציאות, העיקר שבתמונה הזאת שרה יצאה רזה. לא מאמינים לי ליכודניקים? תנו לי 5 דקות ואני אתן לכם דוגמה. אתם לא תצטערו, בכל מקרה זאת דוגמה מעניינת. היא מתחילה במילים... אנחנו לא טיפשים. בבקשה, ידעתי שזה יסקרן אתכם. אתם בטח שואלים את עצמכם, למה האיש הזה צריך בטלוויזיה להכחיש שהוא טיפש? מה, זה מה שחכמים עושים? אולי פשוט שישב באולפן וינסה לפתור קובייה הונגרית. גם אלברט איינשטיין היה צריך לשכנע אנשים שהוא לא טיפש? טוב, הכל יחסי. מה קרה שם קודם? מה גרם לו לצאת בכזאת הצרה? בואו נצפה בזה יחד. תוכנית הבוקר של ערוץ 14, השבוע, ככה זה התחיל. בוקר טוב, ישראל. אתמול עבר אחי בצומת הרחובות קפלן והשלום, וצילם את התמונה הזאת. שמע, הוא אומר לי, אתה לא מבין מה הם הרימו שם בצומת הרחובות קפלן והשלום, זו קונסטרוקציה מדהימה. זה נראה כמו הופעה של להקת קווין בוומבלי, ממש באמצע תל אביב. 20 מטרים של במות לגובה ולא יודע כמה לרוחב. טוב, כדי לדעת כמה לרוחב כבר צריך תחקיר עומק. מזל שערוץ 14 זה ערוץ חדשות. קדימה, מה עוד גילה התחקיר? אח שלך. 20 מטרים של במות לגובה ולא יודע כמה לרוחב. זה חתיכת מבנה שלוקח זמן להרים ובטח עולה הרבה כסף. ואז הוא שאל, תגיד, מי משלם על זה בעצם? אני אמרתי לו, ומי משלם על אלפי הדגלים שכולם באותו שטנץ ואותו גודל? רגע, אני רוצה להבין. כל התחקיר מבוסס על התכתבות וואטסאפ עם קרובי משפחה? אח? אבא? סבא? אתם ערוץ חדשות או ערוץ מורשת? מה זה הדבר הזה? מה, אני אפרסם כאן סרטון שמבוסס על הודעות שאח שלי שלח לי? ברור שלא, הוא על השטק. מי קורא הודעות ממשפחה? וסליחה שנייה, מה מפריע לך בדגלים? שכולם באותו שטנץ ואותו גודל. אתה יודע מה זה להדפיס אלפי דגלים כאלה? ובכמה כסף מדובר? לא. אבל אני יכול לבקש מתחקירן לברר בשבילך. אני מבין שהדגלים האלה מפריעים לך לצלם את הדגל האחד של הרשות הפלסטינית שמישהו בטח מניף שם, ואתה כל כך רוצה להראות, אתה והחברים שלך בערוץ 14. אגב, מי משלם על עשרות המגישים שכולם באותו שטנץ ובאותו גודל? גודל מאוד קטן. אתם מבינים מה קורה פה, כן? האיש הזה מנסה ליצור אשליה של חשיפה בלעדית על הכסף הגדול שעומד מאחורי ההפגנות נגד הפיכת ישראל לדיקטטורה. לכן הוא מופתע מזה שדגלי ישראל נראים כמו דגלי ישראל. לכן הוא מגזים בתיאור של הבמה, משווה ערב הקראת נאומים להופעה של קווין בוומבלי. בוא, קווין, כולה שושקה. ההפגנות האלה לא כל כך יקרות, זה רק נראה שאין עולות הרבה כסף, אבל אחינועם ניני מופיעה בהתנדבות. חוץ מזה, אם מישהו אשם בניפוח העלות של הפגנות השמאל אלה אנשי ימין שבגללם צריך להוציא כל כך הרבה על הבטחה, אז מה אתה רוצה? אנחנו לא טיפשים, לא נולדנו אתמול. את סיפורי המחאה העממית הספונטנית אפשר לספר למישהו אחר, לא לנו. הפגנות שנראות ומאורגנות כמו הפקה הוליוודית הן דבר שגורמים רבי עצמה ורבי כסף עומדים מאחוריו, זו האמת. אני נאלץ לחזור על האמירה שאולי הצד השני מסרב להבין. אנחנו לא טיפשים, עיניים לנו ונראה, אוזניים גם כדי לשמוע, ושכל יש לנו כדי להבין. מה? מה אתה עושה? אתה מנסה לצטט מספר ירמיהו? מספר תהילי? מהספר נפתלי עושה בסיר? אתה בטוח שזאת הדרך לשכנע שאתה לא טיפש? פשוט, הצופים שלך יש להם אוזניים גם כדי לשמוע, ושכל יש להם כדי להבין, והם עלולים לשמוע את המשפט הזה עם האוזניים, ולהבין שאתה מזהן להם את השכל. בכלל. מה באת לחשוף פה? שההפגנות לא ספונטניות? מי אמר שהן ספונטניות? הרי יש מודעות גדולות בעיתונים ובאתרי אינטרנט וברשתות חברתיות, מודעות שמפרסמות את מועדי ההפגנות וקוראות לכולם לבוא. ברור שיש כאן תכנון, יש כאן מחשבה. זה לא כמו תחקיר שמבוסס על וואטסאפ מאח. תודו, עד עכשיו לא השתכנענו שיש משהו פסול בהפגנות נגד ההפיכה המשטרית. רוצה לנסות פעם שלישית או שסיימת להתעקש שאתה לא טיפש? בפעם השלישית אני מתעקש. אנחנו לא טיפשים.
אנחנו מזהים קרנבל מנוהל כהלכה על ידי גורמים אדירי אמצעים כאשר אנחנו רואים אותו. אנחנו מבינים מצוין מה קורה כאן. מבינים בדיוק מה קורה כאן. גורמי כוח עשירים ורבי עוצמה, בשיתוף תקשורת המיינסטרים כולה, מנסים לייצר מצג שווא של מחאה עממית, מחאה ספונטנית, מחאה של מיליונים, שיוצאים מבתיהם באופן ספונטני כדי למחות. אל תספרו לנו על התגייסות ספונטנית של רבבות, כי יש כאן התגייסות מודעת ומאורגנית של בודדים רבי עוצמה ומפוצצים בכסף ובאמצעים. טוב, די, באמת, בודדים רבי עוצמה ומפוצצים בכסף ובאמצעים. זה הטיעון שלך? כשאתה יושב בערוץ 14, ערוץ תעמולה לביבי בבעלות ובמימון החבר שלו, האוליגרך הגרוזיני מירילשווילי, דווקא זה מה שאתה צועק ממגדל השן זהב? ומה אתה חושב, ששכחנו את אדלסון, עוד חבר מיליארדר של ביבי, שדרך ישראל היום שטף את המוח של מיליוני ישראלים? ומה אתה שוב משקר שתקשורת המיינסטרים כולה היא שמאלנית? מי שמאלני? קלמן ליבסקין, עקיבא נוביק, מיכאל שמש מכאן 11, עמית סגל, סיוון רהב מאיר, עופר חדד מקשת 12, איילה חסון, צבי חזקלי, אברי גלעד מרשת 13. אני כבר לא מדבר על טיפוסים כמו אבישי בן חיים או שרון גל שעכשיו אספתם אליכם לערוץ 14. רגע, אתה היית פעם מנהל מחלקת האקטואליה ברשת 13, לא? וגם סגן עורך מעריב ועורך מוסף הארץ. אז מה פתאום כל תקשורת המיינסטרים? מה אתה משקר? מה אתה חושב, שהצופים שלך טיפשים? חברים, אנחנו לא טיפשים. טיפש, אנחנו לא חברים. אתה שותף להרס החברה הישראלית, אתה משקר לציבור. הנה, רק עכשיו, דוגמה אחת, קטנה, עם הנה איזה תחקיר עלוב, כולו ספקולציות, מציג תמונה מעוותת, כאילו חשפת שההפגנות הן לא ספונטניות, כאילו התקשורת השמאלנית טוענת שהן כן ספונטניות, כאילו המפגינים נשלחו באיזו מניפולציה של שמאלנים עשירים, ואתה מגן על הצופים שלך מפני השקרים. אבל המציאות הפוכה, אתה משקר לצופים שלך. אתה דוחף אותם בסופו של דבר לחיות בדיקטטורה. ואני רק מבקש מהצופים של האיש הזה, של אנשים כמו, של ערוץ 14, תפסיקו להקשיב לשקרנים, חברים. אתם לא טיפשים.